שלום לכם. היום נדבר בנושא השמות, שמות בני האדם. השם שלך, השם שלך. נעבור על כל השמות. נלמד מה מסתתר, מה ניתן ללמוד, מה עומד מאחרי השמות. כמובן הכל מזווית רוחנית יהודית, ממקורות קודש. כשאומרים את המילה שם, זה מוביל אותנו לשם, לשמיים, אפילו למילה נשמה, שבתוך המילה נשמה מוסתרת המילה שם. זאת אומרת שאנחנו מתרשמים שמאחורי השם יש איזשהו משהו פנימי, עמוק יותר. זה לא מהווה רק איזושהי מעטפת חיצונית, תקשורתית, שהאחד נקרא בשם זה והאחת נקראת בשם הזה, כדי שנוכל לתקשר ולזהות אחד את השני. אלא כמו שביהדות גורסים ומאמינים וחשים, שמו של האדם זה מהותו, זה המאפיינים הפנימיים שלו שמתגלמים דרך השם. אני נוהג לומר שזה כמו חלון ראווה, שמציגים את הדברים הבסיסיים, העיקרים, אולי המגרים, שנמצאים בתוך החנות. כך השם של האדם זה מעין חלון ראווה שמשקף את מהותו ופנימיותו של האדם. אמרנו שבמילה נשמה מסתתר שם, ומעניין שבלשון הקודש, בעומק של הקבלה של האותיות, האות נון של נשמה והאות אי, האות האחרונה שבמילה נשמה, שתי האותיות האלו בעצם מדברים על משהו שיש לה שייכות לעולם הזה. האות נון זה בספירה הגבוהה יותר. זה מביא אותנו למשל לנון שערי בינה. מעין דרגה רוחנית מאוד מאוד גבוהה שאדם יכול להשיג. האות ה' זה כפי שכתוב אלה תולדות השמיים וארץ בהי ברעם, בהי ברא את העולם הזה. זאת אומרת נון מהמקום הגבוה ביותר. שם, השם משתחל להי, לעולם הזה. וזה מביא אותנו בעצם ששמו של האדם, בחירת השם, שם שהורים נותנים לילד שלהם, אמנם זה אנחנו בוחרים את השם לילדים, אבל באמונה היהודית אנחנו סוברים ונשענים על זה, שזה איזשהו משהו נבואי שצץ להורים בעת בחירה ובעת נתינת השם. אבל לפני כן, כשבאים לדבר על נושא של שמות ותכונות ואפיונים שנמצאים בתוך שמו של האדם, לאחרונה יש גם כאלו שמנסים ללכת על הקטע של ניחושים ועתידות וגורלות. זה ממש לא מומלץ לעשות, לא דרך השם ולא דרך אפיק אחר. בעניין הזה תמיד כדאי לדעת באמונה המסורתית הבסיסית, תמים תהיה עם השם אלוקיך, אל תחקור את העתידות. אבל כל מה שקשור לתכונות ולאפיונים, זה בסדר, זה חיובי. אז אחת השאלות שאנחנו שואלים את עצמנו, הרי כל אחד מאיתנו, כל אחת מכירה, שני בני אדם עם אותו שם. אתם בוודאי מכירים שני בני אדם בכדור הארץ שקוראים להם משה לדוגמה. ושתי בנות שקוראות להם שרית. עכשיו אם אנחנו נבוא וננסה לעשות איזושהי מכנה משותף, למצוא משהו שמשותף, אולי אפילו צריך להיות לגמרי זה, בין אותם שני בני אדם שקוראים באותו שם. לא בהכרח שנמצא כך. אנחנו יכולים למצוא שניים, שלושה, ארבעה בני אדם שנקראים באותם שמות, וביום יום אנחנו רואים סגנונות אחרים של בני אדם. אפילו בעניין של האפיון והתכונות, וגם במזל ובקורא. אז איך זה מסתדר? שמאחורי שמו של האדם יש את מהותו ומזלו ותכונותיו, והנה שני בני אדם עם אותו שם, וכל אחד הולך לעולם אחר. זה אחד הדברים שאנחנו שואלים את עצמנו מתוך אמונה בנושא של השמות. אז איך זה? או למשל, אחד הדברים שאנחנו יכולים לשאול את עצמנו,
למה בעצם אין איזשהו מדריך לנתינת שם? הרי כנראה יש שמות שהם אולי מומלצים יותר, שמות שיש להם השפעה יותר לכיוון זה או לכיוון אחר, אולי בכלל גם יש שמות שהם שליליים. זאת אומרת, אם התינוק, התינוקת יקבלו את השמות האלו, זה יעשה להם לא טוב בחיים. אז למה עד עצם היום הזה לא יצאו חכמים גדולים עם איזושהי טבלה של המלצה, איזה שמות כדאי לתת, אולי אפילו לכתוב בצד כל שם, מה יהיו התכונות שילוו את השם הזה, ואז להורים יהיה בחירה. יציעו את זה במחלקת יולדות, בחדרי לידה, מי שירצה יוכל לאיים בזה ולהתרשם. לא קורה שאתה או את, ככה נגיד בשנות ה-30-40 לחיים, ומרגישים איזשהו קושי בנושא של זיווג למשל. ואז אתם מגיעים לאיזשהו מומחה או משהו כזה, ואז הוא אומר לכם, באמת, עם שם כזה להתחתן, זה שם שאין בו זוגיות. נו, אם ההורים שלכם היו יודעים, בשעת הלידה, בשעת נתינת השם, שחלילה השם שלכם עלול לעכב או לחסום זוגיות, או משהו אחר, פרנסה, קריירה, או כל דבר אחר שיש בו מזל בחיים, היו נותנים? אז למה שלא נדע מראש את הדברים האלה? ובכלל אחד השאלות שאני תמיד שואל, מתוך אמונה שיש משהו בשמות. אני אומר רגע, התינוק תינוקת נולדים. אז בוא נאמר, בן תינוק בדרך כלל, עד ברית המילה לא נותנים לו שם. בת, אולי מחכים יום יומיים, עד שבת, כל אחד במנהגו. אז איך זה עובד? ברגע שהתינוק נולד, יצא לאוויר העולם או התינוקת, אז הם חסר, הם כלום. זאת אומרת, יש כאן גוף, יש כאן נפש, רוח, נשמה, אבל אין תכונות, אין אפיונים, אין מזל, אין כלום. ביום השמיני יעשו טקס ברית מילה, ויקרא שמו בישראל, אז באותו רגע, הנה, עכשיו אנחנו יצרנו לו אופי, תכונות, מזל, גורל. וככה 8 ימים הוא היה כזה חסר כל, באמת לפי הבחירה של ההורים, בשם, הם פה יצרו את מהותו, גורלו, מזלו ואפיונו של התינוק, של התינוקת. נראה לכם? אז ננסה ללמוד בשעה הקרובה את סוד השמות במקורות חז"ל, ואני אפשר לומר בטוח שכל התמיות שאלינו כאן בדקות האחרונות התיישבו לכם. ואתם אפילו תוך כדי הדברים אתם תגלו באמת מה ניתן ללמוד ולמצוא ומה מסתתר מאחורי השמות של כולכם, שלך ושלך. בואו נצא לדרך. בואו נתחיל דווקא עם בעלי חיים. בספר בראשית, כפי שאתם רואים, פרק ב' בפסוקים י' ח', ויבא אל האדם לראות מה יקרא לו, וכל אשר יקרא לו האדם נפש חיה הוא שמו. המשימה הראשונה שאלוקים נתן לאדם הראשון זה לתת שמות לבעלי חיים. וכך הפסוק אומר, כל מה שיקרא לו האדם נפש חיה, אתם שמים לב, נפש חיה מודגש כאן, גם כשאדם הראשון בחר שמות לבעלי חיים, הוא בחר לפי נפש של בעל החיים. והפסוק ממשיך ואומר, ויקרא האדם שמות לכל הבהמה ולעוף השמיים ולכל חיית השדה. והבאנו לכם כאן מדגם, למשל כלב. כלב מלשון כולו לב. כלב ידוע כבעל חיים נאמן מאוד. חתול, יש את האותיות חטא בלשון הקודש, הכוונה פחד. חיה שבעל חיים שיש בה איזשהו אינסטינקט של פחד. פר מלשון פראים, סוס מלשון צלת הסוסים. וכן הגמל לגימה אריה עירה, כבש בעל חיים שקל לכבוש אותו, נחש מלשון נשיכה, חמור מלשון חומריות. חמור מסמל את החומר, את החומריות. ועל זה הדרך, אפילו בעלי חיים. הפילוסופיה של השמות.
אני חושב שזה מוביל אותנו לתלמוד במסכת ברכות. שם התלמוד שואל את השאלה בצורה הכי פשוטה. מנהלן דשמה גרים, ההסבר, מניין לנו באמת ששמו של האדם גורם משמעותי, יש בו מהות. והתלמוד מביא פסוק בספר תהילים מזמור ממבב. והפסוק אומר כך, לכו חזו מפעלות השם, אשר שם שמות בארץ. זה הפסוק, כך אומר דוד המלך בספר התהילים. את הפסוק הזה אנחנו נחלק לשניים. יש את החלק הראשון, לכו חזו מפעלות השם, והחלק השני של הפסוק, אשר שם שמות בארץ. הנה יש לכם את הפסוק, חזו מפעלות השם אשר שם שמות, והתלמוד אומר, אל תקרי שמות בפתח, אלא שמות בצרה. כפי שאתם רואים, כאן באים חכמי הקבלה ואומרים כך. דוד המלך כותב שמות. התלמוד מתקן לשמות. שניהם נכונים. בכל שם ושם יש את שני החלקים. לכל אחד מאיתנו, לכל אחת, בשמו ובשמה. יש את החלק של השם שבו ויש את החלק של השמה. של השממה, החידלון. לבוא ולומר, יש שמות טובים, שמות חיוביים. ומצד שני, לבוא ולומר, יש שמות שליליים, זה לא מדויק. כי בכל שם, יש חלק חיובי ויש חלק שלילי. וזו הכוונה. חזו מפעלות השם, אשר שם שמות בארץ. אל תקרי שמות אלא שמות. השם זה חומר גלם, שיש בו מאפיינים. לכל אחד ואחד בשמו. אברהם זה לא יצחק, יצחק זה לא יעקב. טל זה לא שר, נטלי זה לא ספיר, שרה זה לא רבקה. אבל גם באברהם וגם ברותם וגם בשר יש פן חיובי, ויש פן שלילי. כאשר האדם הוא זה ששולט ומושך את החיובי שבשם או את השלילי שבשם. לכן שמות ושמות. קחו את השם החזק משה. בכל זאת, משה קיבל תורה מסיני. משה 40 יום ו-40 לילה, מים לא אכל, מים לא שתה, לחם לא אכל. על משה נאמר שאלוקים מדבר איתו פה אל פה. קחו את השם משה. יש לנו שם. אי שין מם, כפי שאתם רואים. השם. צד החזק. אבל גם במשה יש את השין מם אי. את השממה, את החידלון. אתם רואים כאן לדוגמה... שמו של אדם, שמו של נוח ושמו של ער בחור יהודה. אדם שאת השם קיבל מאלוקים. מצד אחד זה לוקח אותו למקום של אדמה. אדמה זה, היינו אומרים, החלק הפחות חיובי. מאפר לוקח אל אפר תשוב. אפר זה יותר לוקח אותנו ל... תיקון של החטא של הצדת, אדם אדמה. אבל גם באדם יש את המאפיין של אדמה לעליון. אדמה לעליון, הצד הנשמה שבאדם. האדמה שבאדם זה מייצג את החומר, את הגוף. אבל בתוך אדם יש גם את האדמה לעליון, המאפיין של הנשמה. נוח. הנוח התורה מידע, נוח איש צדיק, תמים, היה בדורותיו. על נוח כתוב כי אותך ראיתי צדיק לפניי בדור הזה. על נוח כתוב בפסוק האחרון בספר בראשית. ונוח מצא חן בעיני השם. הזוהר הקדוש אומר נוח בהיפוך האותיות חן. אבל הזוהר אומר גם על נוח שהיה קצת הקפדה עליו.
כשהוא יצא מהמבול, מהתיבה, אחרי המבול, וראה עולם שומם, ובכה, ואז הזוהר בלשונו אומר, שאלוקים אמר לנוח, נוח, אתה בוכה עכשיו? היה עליך לבכות אולי לפני כן, והיית מונע את המבול. והזוהר אומר בלשון על נוח, רואה שוטה אתה. שימו לב, גם בנוח יש את המאפיין השלילי. הפסוק אומר, וינחם השם כי עשה את האדם ויתעצב אל ליבו, כפי שאתם רואים. ופה המילה נוח, וינחם, לוקח אותנו למקום של חרטה. אלוקים כביכול התחרט. והדוגמה השלישית שאני מצאתי בספר הזוהר, באותו הקשר, זה שמו של ער, בכור יהודה. שם נאמר, ויהי ער בכור יהודה רע בעיני אדוני וימיתהו השם. ער בהיפוך האותיות זה רע, מאפיין את שמו. ויהי ער רע. אבל מצד שני יש גם את הרעות, חברות. זאת אומרת שיש גם את המאפיין החיובי בער. וזה מדגם. כדי להראות לנו שאכן בכל שם ושם יש את הצד השלילי ואת הצד החיובי. מה עם החלק הראשון של הפסוק? חזו מפעלות השם. חזו חיזיון, מחזה, נבואה. כאן לימדו אותנו רבותינו. כאן נשענים כל חכמי הקבלה ובפילוסופיה היהודית וכל מי שמתעסק בשמות. על הפסוק הזה, שמביא אותו דוד המלך, והגמרא במסכת ברכות לומדת את נושא השמות. חזו מפעלות השם, חזו מלשון חיזיון. מחזה, נבואה. מחזה שדי יחזה. השמות הם נבואה שההורים מקבלים בעת נתינתם. או שאני אגיד את זה ממש ככה בלשון של אחד מחכמי הקבלה בעניין הזה, וכך הוא אומר. וטועים הבריות לחשוב שהם נותנים שמות לילדיהם, אלא נבואה צצה להם בעת נתינת השם. יכול להיות שאנחנו ההורים, היום כבר חודש, חודשיים, שלושה לפני הלידה, יודעים אם זה בן או בת, ומטבע הדברים כנראה מתעסקים בין השאר בנושא של השמות. בדרך אגב, במאמר המוסגר, מניסיון, הרבה שואלים אותי בנושא הזה של השמות, ולפעמים שואלים את זה לפני הלידה. זאת אומרת שהאישה בחודש שביעי, שמיני להריונה, אז כבר מתקשרים ואומרים, יש לנו בן, האם זה נכון לקרוא לו בשם הזה או בשם הזה? אז אני אגיד שתי הערות בעניין הזה. מותר לכם, אבא, אמא, לדבר ביניכם בנושא של שמות, לחשוב על הדברים האלה זה בסדר. אבל לא לתת לזה פומביות. לא לתת לזה פרסיה. זה לא נכון מזווית הלכתית, יהודית, קבלית, לתת שם לילד לפני שהוא נולד. אני לא מעט פגשתי אנשים שאמרו לי, והאישה עדיין בהיריון, יש לנו בן וקוראים לו בן למשל. זה לא ראוי, זה לא נכון. העובר מתפתח ברחם האם 9 חודשים. וכך צריך להיות. לידה לפני הזמן, יש בזה חוסר. כך השם מתפתח אצל העובר גם במשך 9 חודשים. לקבוע שם בחודש שישי, שביעי, ולדבר על זה בצורה פומבית, בפרסיה, זה בעצם להוציא עובר מרחם האם בחודש שישי, שביעי. זה לא נכון לעשות. ביניכם בסדר, אבל לא לתת לזה פומביות. זה דבר אחד. דבר נוסף, הנושא הזה של לשאול איזה שם לתת. אז תמיד אומר, זה בסדר לשאול רב או אדם שקצת מתעסק בנושא של השמות, כדי שיכוון אתכם. אבל השם צריך לבוא ממכם. נבואה צצה להורים בעת נתינת השם. הרב לא מקבל את הנבואה לילדים שלכם. הרב קיבל את הנבואה לילדים שלו. הרב יכול לכוון אתכם. בין שמות שנראים לכם, מה כדאי יותר? וזה כבר שיקולים אחרים שאנחנו לא ניכנס לזה בהרצאה הזו. אבל השם צריך לבוא ממכם.
גם אם מדברים על העניין הזה, כדאי גם להוסיף הורים, אולי את זה אני אגיד יותר לסבים ולסבתות שרואים אותנו כאן. מותר, זה בסדר שסבא, סבתא, יש להם משאלה, תנו את השם הזה לנכד או את השם הזה לנכדה. אבל לא מעבר למשאלה. לקפות, להעמיד את זה כתנאי, זה לא טוב, זה לא נכון. שני דברים. דבר ראשון, בחירת השם היא על ידי ההורים. אתם סבא וסבתא בחרתם לילדים שלכם, והילדים שלכם יבחרו לילדים שלהם את השמות. מותר להתייעץ, מותר לכבד, זה בסדר. אבל דבר נוסף, תדעו לכם, שאבא, אמא חייבים לאהוב את השם של הילד שלהם. יש על זה הרבה מחקרים שעוסקים יותר בנושא של יחסי הורים וילדים. שכשקפו על אבא, אמא לתת שם לילד, והשם הזה הם לא רצו, הם לא אהבו את השם הזה, בתת מודע זה יצר איזשהו מרחק, זה יצר איזשהו חוסר קשר, חום, אהבה, כימיה בין ההורה לילד. אבא צריך לאהוב את השם של הילד שלו, אמא צריכה להיות שלמה עם השם שנותנת לילד שלה. ותקחו עוד דבר בחשבון, וזה אני אומר לכם הורים, שגם הילדים עצמם חשוב מאוד שהם יאהבו את השם של עצמם. כאשר אתם נותנים להם שמות, תחשבו גם עליהם. הילד הזה יגדל, הוא ילך עם השם לגן, לבית הספר, לתיכון, לצבא, לישיבה, לאוניברסיטה. הוא צריך לאהוב את שמו. אנחנו פוגשים ילדים בגילאי 8, 10, 15 שמאוד לא מחוברים לשם שלהם. הם אפילו קצת כועסים על ההורים שלהם, למה נתתם לנו שם שכזה. עכשיו תדעו לכם שלשנות שם ולהחליף שם זה בעיה. אני מדבר איתכם ואני עירני לכך שיש היום שוק רחב מאוד בנושא של שינויי שמות והחלפת שמות. כל בעיה שאדם נתקל איתו בחיים, הוא חושב שאם הוא ישנה את השם שלו, הבעיה שלו תיפטר. אני גר במקרה בבניין שמשרד הפנים מתחת לבניין שלי. יש שם אנשים שאני פוגש אותם באופן קבוע 5-6 פעמים בשנה. ואתם יודעים, זה לא תענוג גדול לבוא למשרד הפנים, בערך כלל המתנה שם היא שעה, שעתיים, שלוש. ואני פעם שואל אותם, תגידו לי, מה אתם כל כך הרבה מבקרים במשרד הפנים? ואז הם אומרים שבאים לשנות את השם בתעודת זהות. אנשים חושבים שבאמת הבעיות שלהם ייפתרו בזוגיות, בפרנסה, בבריאות, על ידי שינויי שמות. כן, זה נכון. משנה שמו, משנה מזלו וכו'. אבל זה לא כל כך פשוט. שם בא משמיים, כמו שהסברנו. שם זה נבואה. האדם צריך למצוא את עצמו בתוך השם שלו. את צריכה למצוא את עצמך בתוך השם שלך. איך אמרנו קודם? לכל שם ושם. יש את המאפיינים החיוביים ויש את המאפיינים השליליים. להגיד לכם, קח את השם שלי, מנחם. זה שם טוב או שם רע? מנחם זה גם טוב וגם רע. מנחם זה גם שלילי וגם חיובי. איך? אני אראה לכם עכשיו. אנחנו עכשיו נראה כאן טבלה של כל האותיות. הטבלה הזו, זו טבלה שאנחנו חילקנו אותה לפי ארבעת היסודות, אש, עפר, רוח, מים, כאשר לכל אחד מהיסודות האלו אנחנו הצמדנו את האותיות שמשתייכים לאותם יסודות. אז קודם כל אנחנו נראה את כל האותיות של א' ב', כל אות לאן היא משתייכת, ליסוד האש, יסוד האדמה, יסוד הרוח, יסוד המים. ולאחר מכן אנחנו נפענח מה אומר יסוד האש, מה אומר יסוד האדמה, מה אומר יסוד האוויר, מה אומר יסוד המים. החיבור של שני הדברים יחד יראה לכם, צופים וצופות, הבנה כללית די טובה אפילו הייתי אומר, אבל עיקר היא נכונה, מבוססת, בנושא ובמהות השמות. אז לפני שאני מראה לכם את הטבלה של האותיות על פי היסודות, אני רוצה לתת לכם את המקור לדבר הזה. הדבר הזה נמצא בספר שנקרא מדרש תלפיות, חיבר אותו הרב אליהו הכהן, איש מקובל לפני 200 שנה, חכם טורקי.
אשר אנחנו נשענים מאוד מאוד על האמיתיות שלו, והוא בעניין הזה כותב, ואני מצטט, קיבלתי מיודעי חוכמת האמת יסודי האותיות, והיא חוכמה נפלאה, כך הוא כותב, בענף האותיות, מדרש תלפיות, חלק א', אשר עימה יוכל האדם להבין רזין, סתימין ותמירים, ודברים עליונים ונפלאים, והיא חוכמה ארוכה מארץ מידה ורחבה מן ים. הוא ממשיך ואומר, ויקנה לו האדם הזה בדמים יקרים, שילמדנה אם תמצאו. עכשיו בואו נראה את הטבלה של האותיות, על פי החכם המקובל אליהו הכהן. הנה השקף לפניכם, אש, אפר, רוח ומים. כאשר ליסוד האש, כפי שאתם רואים, יש לנו את האותיות א', א', ת', מ', פ', ש', נון סופית. יסוד האדמה, ב', ו', י', נון, צ', ת', פ' סופית. יסוד הרוח, יסוד האוויר, ג', ז', ח', ס', ק', ח' סופית, צ' סופית. ויסוד המים, ד', ח', ל', ע', ר', מ' סופית. הווה אומר, עכשיו שאתם רואים את הטבלה, כל אחד ואחת, קח את השם שלו, שלך, ותנסו לראות איפה אתם נמצאים מבחינת היסודות. לדוגמה, אני אקח את עצמי עכשיו, מנחם, אז המם שלי באש, הנון באפר, החד במים, והמם סופית שוב פעם במים. הווה אומר שאצלי בשם מנחם, זה שם שבנוי מאש, אפר, והיסוד האחרון יסוד המים. אלה המאפיינים. וכך כל אחד ואחד בשמו ובשמה. הרב זמיר מביא בספרו מקור, שהאות הראשונה בשם, עם היסוד שמשתייך לאותה אות, יש לה משקל יתר. זאת אומרת שאם אמרנו מנחם, מם יסוד האש, אחר כך יש לי את יסוד האפר והמים, אז לפי איך שהרב זמיר כותב בספר, יסוד האש, האות הראשונה של כל שם ושם, יש לה משקל יתר, יש לה השפעת יתר. אז הנה, אנחנו יודעים את היסודות שלנו, ועכשיו נעבור לשקף הבא, שננסה להבין מה זה אומר. מה זה אש בשם? מה זה אפר בשם? מה זה אוויר בשם? ומה זה מים בשם? כפי שאנחנו רואים, קודם כל הצמדנו ליסוד האש, כעס, אפר, עצלות, רוח, גאווה, מים, תאווה. זה לקוח מספר הזוהר. רבי שמעון בר יוחאי אומר שהאדם שבמאפיינים שלו, ביסודות שלו, יש לו את יסוד האש, יש נטייה אצלו לכעס, וכן על זה הדרך באפר עצלות וכו'. מה אומר יסוד האש? במה מתאפיין יסוד האש? כפי שאנחנו רואים, איזה התלהבות. אש זה חום. איזה שליטה, מעוף, התפרצות, גאווה, רוחניות. אם ניקח את כל אחד מהמאפיינים האלו, אנחנו נראה שיש לו גם כן מקום לבניין ויש לו מקום לחורבן. להתלהב, אדם שהוא מתלהב, יש התלהבות חיובית ויש התלהבות שהיא התלהבות שלילית. חום, חום יכול להיות רגש, חום יכול להיות הרבה אהבה, וחום גם יכול להיות חמזק, שליטה, לשלוט. יש שליטה נכונה, הנהגה חיובית, יש כוחני, יש דיקטטור, התפרצות, מעוף. יסוד האש נחשב בקבלה כיסוד עליון, ולכן הוא נחשב כיסוד רוחני. אנשים עם מעוף, עם שאיפה, עם הלמעלה, המוסר, המצפון, האינטלקטואל, אבל גם הריחוף,
היציאה משליטה. יש כאן צד שלילי ויש כאן צד חיובי. אבל זה חומר הגלם שלו. ואני רוצה שנשים לב, גם באש, גם באפר, גם ברוח וגם במים, אנחנו נמצא תמיד את הצד החיובי ואת הצד השלילי. אבל לכל אחד את החיובי שלו ואת השלילי שלו. ולכן אני אומר את המשפט הבא. זה לא שאנחנו כאן אומרים היום בהרצאה של שמות, שכולם זה הכל והכל אותו דבר, והכל זה טוב, והכל זה רע, והכל זה שלילי, והכל זה חיובי. ממש לא. אנחנו אומרים שכל אחד זה עולם בפני עצמו. אינו דומה האחד לשני. ממש כך. אבל אנחנו אומרים שבכל אחד בעולמו שלו, יש לו את המאפיין שלו בחיובי ובשלילי. אדם שמורכב מאש או אדם שמורכב ממים, הם שונים. המים זה ניגוד אש. אפר זה ניגוד רוח. בדרך אגב, כפי שאתם רואים כאן בשקף, אש ורוח נחשבים ליסודות שלמעלה, ולכן יש התאמה ושילוב ביניהם. לעומת המים והאפר שזה יסודות שלמטה, וגם הם יש ביניהם שילוב, ואז כמובן אש ומים זה ניגוד, אפר ורוח זה ניגוד. לכן אפר זה לא אש ורוח זה לא אפר וכו'. אבל בתוך האפר, בתוך הרוח ובתוך המים יש לכם גם את הפן החיובי וגם את הפן השלילי. באפר, כפי שאתם רואים, בא לידי ביצוי האדם היציב, אדמה יציבה, אדם מעשי, ענווה, בשונה מהאש, וזה יהיה גם בשונה מהרוח, אפר למטה, זה צניעות, זה ענווה, זה העממיות, פשטות יותר, אבל יש כאן את החומריות. ברוח, שזה יותר דומה לאש, כמו הרוח, מצד אחד כלילה ונעימה, אבל מצד שני סוערת. אפר ורוח שונים האחד מהשני. באפר ראינו את היציבות, הרוח תנודתי יותר. והיסוד האחרון, מים. מים זה באמת יותר מאפיין את הנתינה, את האהבה, את השפע, את החסד. אבל מים תומן בחובו גם סכנות גדולות. המבול, מים, צונמי, מים סוערים. הים הוא נעים, הוא מרגיע. מים זה חיים, התורה גם נמשלה למים. אבל לימוד לא נכון, מעוות, מסולף, הוא יכול להפך למסוכן מאוד. לכן עולם הנהנתנות והחומר גם נמצא הרבה ביסוד המים ואנשים שמשתייכים. מצד אחד אדם עם המון מצפון, עם המון רגש, עם הרבה נתינה, עם הרבה אהבה, אבל שם יש גם את הסכנה הגדולה של ההיסחפות. המים המחיים, המבריאים, המים שחלילה מדביעים. וניתן דוגמה, כמה דוגמאות, איך אנחנו בתכלס בונים את היסודות בכל שם ושם. אז בואו נעבור לשקף הבא. אז הנה אנחנו רואים כאן את משה מצד אחד ולצידו את רחל. משה זה הכל אש. מם זה מיסוד האש, שין מיסוד האש ואי מיסוד האש. לעומת זאת רחל, שהשם שלה זה הכל מיסוד המים. זכן משה, אמרנו משה עם עוצמה רוחנית גדולה, השם שלו כולו ביסוד האש. ורחל באמת מסמלת את הנתינה, את הוותרנות. אחר כך אנחנו מביאים כאן את מיכאל ולצידו את מיכל, שכאן אנחנו רואים שלכל אחד מהם יש את כל היסודות בשם. מיכאל, כפי שאתם רואים, יש בו גם את האש, גם את האפר, גם את הרוח, גם את המים, וכן מיכל. אז תמיד שואלים אותי, תגיד לי, כבודו, זה בסדר, זה כדאי שיהיה מכל היסודות בשם? האם זה טוב מיסוד אחד? מה זה בעצם אומר שכל היסודות? אז מה אני בעצם? אז בואו נחזור למה שאמרנו בפתח הדברים. אין כאן כדאי לא כדאי. שמו של האדם זה בא מלמעלה, זה בא יחד עם האדם. אולי אני חזק באמת את הנקודה הזו תוך כדי השקף הזה. זה לא שהאדם, שיש כאן בעצם, יש אדם ויש שם.
והשם הוא יוצר את האדם. זה לא כך. האדם יוצר את שמו. יש כאן אדם, יש כאן עובר שבא לאוויר העולם, תינוק, תינוקת, ולתינוק ולתינוקת הזו יש עולם פנימי שלם מוכן. מרגע יציאתם לאוויר העולם. אני אפילו הייתי מעז לומר, וזה נשען על מה שאני אומר, שזה עוד לפני יציאתם לאוויר העולם. מרגע יצירתם ממש, יש כבר אט אט את התפקיד ואת הייעוד ואת המסגרת ודברים שקורים תוך כדי ההיריון, כמו שהעובר מתפתח ברחם האם פיזיולוגי, הוא גם מתפתח רגשי, נפשי, מזלי, גורלי, עתידי וכו' וכו'. כך שכשהתינוק בא לאוויר העולם, הוא שלם בגופו, הוא גם שלם בנפשו, במהותו ובאופיו ובתכונותיו. ולכן השם שאנחנו נותנים לילד, הוא נולד עם השם. ואין לנו באמת את היכולת לדעת מה אופיו, מה מזלו, מה תכונותיו. אנחנו יכולים לדעת ברגע הראשון אם הוא דומה לאמא או לאבא, אם הוא יפה יותר או יפה פחות. מניין נדע מה קורה עם עולמו הפנימי? לכן זה בא מנבואה, זה בא מלמעלה. אנחנו מכוונים. כן, גם אם את או אתה שצופים בנו כעת, וחושבים לעצמכם, מה זה נבואה? הרי אני חודשיים עברתי על 600 השמות שנמצאים בספר של שילב, ומשם בחרתי שם. או יש כאלה שבאים ואומרים, היום יש הרי כל כך הרבה שמות אופנתיים וחדשים, ומה שיותר חדש ויותר אין זה... אני הבאתי שם שאין אותו בכלל. אז תראו, עכשיו אנחנו מבינים את הדברים יותר טוב. בגדול השם זה אותיות. כן, הצירוף הוא גם חשוב מאוד מאוד, ההיגוי, המשמעות, אבל הייתי אומר שזה יותר הצד הלפתן. המנה העיקרית זה האותיות. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, הפסוק הראשון בתנך. והקבלה אומרת מיד, בראשית ברא אלוהים את. את זה מי א' עטף, אותיות, איתותים, סימנים וכו'. לכן, כשאנחנו בסופו של דבר החלטנו על שם זה או על שם אחר, זאת אומרת שיש כאן באמונה היהודית שאומרת שקיבלנו מלמעלה את הצירוף של אותם אותיות, כי זה הילד, זה מהותו. אז לבוא ולומר האם חשוב שיהיה 4 יסודות או 2 יסודות, לכל אחד חשוב את מה שיש לו, כי זה הוא, זה מהותו, זה יהודו, זה תפקידו. והוא קיבל את, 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 את החיים שלו בדיוק עם מה שהוא היה צריך כדי להצליח וחלילה גם להיחשב. זה אני יכול כן לומר, שאדם שיש לו בשם את כל היסודות, אומרת שזה אדם שמצד אחד יכול להיות בהרבה מצבים, אבל מצד שני זה אדם שיכול להיות שיהיו לו באמת הרבה מצבים בחיים. יכולת ההשתלבות שלו וההישרדות שלו היא גדולה יותר, כי הוא גם באש וגם במים וגם באפר, וגם ברוח, אבל יכול להיות שדווקא בגלל זה, אז החיים יזמנו לו שהוא יצטרך באמת להימצא ביותר ככה מאבקים ומצבים בחיים. הנה יש לכם פה אברהם ולאה. את אברהם ולאה הבאתי כדי, בסופו של דבר מאדם רוצה לדעת, אוקיי, אז מה שולט? מה מכנה משותף? אז הנה יש לנו את אברהם, א' זה אש, ב' זה אפר, מים, אחרי זה יש לנו את האש ב-A ומים. אז... בגדול יש לנו פה אש ומים, אז אני יודע שאברהם לא קשור לעניין של האפר ורוח, אבל הייתי נותן לו יותר כובד משקל האש, כי בכל זאת האות הראשונה היא מאלף והיא מאש, זאת אומרת אש היא מים. עכשיו תגידו לי, אש ומים זה זרי ניגוד? נכון, אבל מצד שני אש ומים זה יכול גם להיות שילוב, כי אתם יודעים, כוס קפה טוב עוטה ביום חורפי, הוא מאוד חשוב שלמים יהיו קצת אש, ומרק טוב גם חשוב שיחממו אותו באש. אז זה נכון שהמים מחבים את האש, אבל זה גם נכון שהמים מתחממים על ידי האש, וזה גם חשוב. ולפעמים אתם יודעים, המים גם מחבים את האש, וגם זה מאוד חשוב. אז צריך לדעת באמת איך לשלב ביניהם. יכול להיות שאותם אנשים שיש להם בשם את הניגוד הזה, אז ביום יום
זה יכול באמת ליצור מצב של התנגשויות, אבל אם האדם הוא נכון ומביט בזה בצורה נכונה, ויודע לקחת את הנכון באש ואת הנכון במים, כשהאש היא סוערת, הוא מנמיך אותה עם המים, ולא גורם להתנגשות ביניהם, אז הוא מביא את שתי הסתירות האלה ואת שתי הניגודים האלה לידי השלמה. וזה דרך אגב מה שאמרתי עכשיו בשתי דקות האחרונות, זה נכון כללי, לאו דווקא לשם אברהם, לכל מקום שאתם תמצאו את ההתנגשות ואת הניגוד ביניהם. בלאה אנחנו מוצאים מים בהתחלה ואש, ואחרי זה הבאתי שם ככה, בכל זאת מימינו אנו, אברהם ולאה זה משהו עתיק כבר, זה שמות של הסבים שלנו. אז קחו את רותם ואת נטלי על פי אותו רעיון, אצל רותם אנחנו רואים את המים בהתחלה ומים בסוף, אפר, ואצל נטלי אנחנו רואים את כל היסודות חוץ מיסוד האוויר, יסוד הרוח. זה בעצם התורה שבאה לתת לנו איזשהו הסבר מתוך העומק הרוחני היהודי בנושא של השמות והאותיות. ואני רוצה לסיום לומר שני דברים חשובים מאוד. דבר אחד, יש בתלמוד במסכת יומא על רבי מאיר, ששם כתוב שהוא היה מדייק בשמות, הוא היה מבין, מומחה בשמות. ואם התלמוד מעיד על רבי מאיר שהוא היה מומחה בשמות, זאת אומרת שהוא באמת היה אדם שמבין ומומחה בשמות. והוא מספר שהוא הלך עם שני חכמים, והם הגיעו לאיזשהו אכסניה, זה היה ערב שבת, ושם באכסניה הם רצו להפקיד את החפצים שלהם, את החפצים העיקריים, היה להם שם כסף או תכשיטים, דברים אחרים. ורבי מאיר היות והוא היה מבין בשמות, אז הוא שאל את הבעל המלון, איך קוראים לך? ואז הוא אמר לו, שמי זה קידור, זה היה השם שלו. ורבי מאיר לא מצא חן בעיניו השם הזה, והוא לא הפקיד בידו. לעומת זאת, החכמים כן הפקידו בידו. מסתבר, אחר כך הגמרא מספרת, שבאמת ביום ראשון, שהם באו לקחת את החפצים חזרה, אז הוא אמר להם, לא הפקדתם בידי ושום כלום. ואז הם באמת פונים לרבי מאיר ושואלים אותו, רבי מאיר, איך ידעת לא להפקיד בידו את הכסף וניצלת? אז הוא אומר, אתם יודעים שאני מבין בשמות והשם לא מצא חן בעיניי. הוא הסביר שם כי דור לקח אותו לפסוק בסוף ספר דברים שאומר, כי דור תהפוכות הם הבנים לא אמון בם, חוסר אמון. לא משנה, בסופו של דבר הגמרא מספרת, החכמים לא היו פריירים מה שנקרא, והם עשו איזשהו תרגיל והצליחו להוציא את הכסף מידיו של בעל אכסניה. אבל שם במפרשים הם שואלים, אם רבי מאיר היה מומחה בשמות והוא עצמו ידע להיזהר, לא להפקיד בידו את הכסף שלו, למה לא הזהיר את החברים שלו? הם הרי היו ביחד, חברו אותה. שם הם אומרים דבר שחשוב לי לומר בהרצאה על שמות, כי היום יש כזה סחף וכולם מומחים בשמות וכולם משנים שמות ומשחקים עם שמות וחושבים שאת כל בעיות החיים אנחנו נפתור בזה שאנחנו נוריד אותיות ונוסיף אותיות, זה לא כך. אז הוא אומר כך, רבי מאיר אמר להם, תראו, נכון שאני מומחה בשמות, אבל לא מדובר כאן במדע שהוא החלטי. אני לא יכול לכם לייעץ ולהוציא שם רע לבן אדם על פי מה שאני רואה. לעצמי אני יכול לפסוק, אבל לבוא ולומר לכם בצורה החלטית, תראו, הבן אדם הזה הוא לא אמין ולא כדאי להפקיד בידו את הממון, לזה אני לא מרגיש את עצמי מספיק חזק. אז רבי מאיר שמעידים עליו שהוא היה כזה מומחה. נקודה נוספת שבזה אני רוצה לסיים את ההרצאה שלי בנושא של השמות, זה לומר לכם כך. באופן כללי, שמות, כמו שאמרתי, וזה, שם זה קודם כל לנצח נצחים. שם זה לא בשביל להחליף אותו במהלך החיים. ולכן, והשם בא מההורים, ללא ספק. אבל בגלל היום העידן שאנשים מחפשים כל מיני שמות כאלו, אני לא יודע, ודווקא יש איזושהי נטייה מסוימת לתת שמות גם עם הרבה אל בפנים, אל ויה, כאילו להכניס את האלוקים לתוך השם. לפעמים זה טוב, לפעמים זה לא כל כך טוב, כי בדיוק נוגעים בשמות של מלאכים, וזה לא דבר רצוי. אני אומר שטוב להכניס את האל לחיים, לא צריך להכניס אותו לשם. זה בסדר להכניס אותו לבית, לחיים, לחיי היום יום, אבל זה לא חייב להיות בשם.
וזה מעניין דווקא, כי אני פוגש אנשים שביום יום הם לא כל כך עם האלוקים צמודים, מה שנקרא, אבל כל הילדים שלהם, הכל נמצא שם, את האלים ואת היה, זה בסדר, זה מראה על חיבה גדולה לאלוקים ולאמונה, אבל אלו דברים שאולי כדאי לפעמים להתייעץ מראש, לפני שבוחרים את השם הזה. ואם מדברים על נושא של בעייתיות בשמות, אז אתם יודעים, זה הנושא של השמות של נפטרים צעירים. מצד אחד, כשאדם מת בגיל צעיר, יש במשפחה את הנטייה לתת אחריו את השם. פה גם כדאי לשאול, אני לא שולל לגמרי, אבל יש מקום לשאלה בעניין הזה. ואם אתם נותנים שמות אחרי בני אדם מסוימים, אז לדעת שהקבלה אומרת שכשאתה נותן שם לילד או לילדה אחרי אדם מסוים, אתה מחבר אותו בגדול לשורש ולנשמה של אותו בן אדם, וגם לפעמים לקורות החיים. ויש על זה הרבה גם כן שדובר על זה, ודברים שאירו, היה על זה כתבות גם בעיתונות, על חיילים שנהרגו והתברר שהם נקראו על שם בני משפחה, שגם קרה דברים דומים, ואתם יודעים, הדברים האלה מה שנקרא צריכים עיון. אני חושב שראוי לסיים את השיחה הזו בנושא השמות, כמו שחזל מביאים, בזכות שלא שינו אבותינו את שמם במצרים, נגלו, ובזכות שלא ישנו את שמם, נגאל. אז באמת, כמו שאמר יעקב אבינו, המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים, ויקרא בהם שמי ושם אבותיי.